פיסטוק. תשאיר מההתחלה, וארבע, הבית זה פיסטוק. נה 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 נה. חזק. בית של פיסטוק, מלא הפתעות. הוא איזה דוגלי, זה אתה. תשאיר אבל בית של פיסטוק. אתה. הפיסטוק אבל. אתה, מה שלומך היום? הבית של פיסטוק. אתה מרקו. מרקו, מרקו סורלו. מרקו? הוא מחפש את אמא שלו, שם במרחק. איך השיר? הוא רוצה את אמא, מי היה, מי אמר, הוא שמרקו סורלו. ליבו של מרקו, מה? הוא רוצה את האמא, שם במרחק. מרקו. מכיר את מרקו? פינוקיו, מכיר? כן. תשאיר לי פינוקיו. מרקו, אתה מכיר? שם במרחק? כן. שהוא רוצה את האמא שלו? כן. זה אתה מרקו. אני מרקו. סורלו. סורלו? מרקו שם במרחק. פינוקיו, מכיר? מרקו. צ'ומפי. שם במרחק. אז תעשה לי... הוא רוצה את אמא. צ'ומפי, איזה עוד תוכנית אתה מכיר? פינוקיו, מכיר? מרקו זה אתה בסרט. יפה. והבית של פיסטוק, מה? כן, הבית של פיסטוק. איך השיר הולך אבל? שהוא שם. איזה? הבית של פיסטוק, כן. מה? תשאיר לי. הוא אתה צריך לשחק בסרט. יהודה לאה? כן? שהוא עושה יד של בולה בולה, זה אתה. מה הוא עושה? עם החתולה ויהודה לאה בסרט. מה הוא עושה? שבצבא עם יהודה לאה. עם יהודה לאה ויד של בולה בולה עם החתולה. כן. בישראלי. מה הוא שם? שעושה בולה בולה, איפה אתה בסרט? זה אתה. איך הוא עושה? בולה בולה, איפה אתה? בולה, איפה אתה? צעק בולה. שעושה בולה בולה, איפה אתה בסרט? לא, בולה, איפה את? צעק בולה. ויהודה לאה, זה אתה שהוא דופק. מה אני? יהודה לאה שהוא דופק. את מי הוא דופק? בסרט שהוא מזיין. את מי הוא זיין? יהודה לאה. את מי? יהודה לאה, ואתה גם הפרסי בסרט. אני גם הפרסי? הפרסי שבא לקחת אותי שט בסרט. אצילו. אצילו בא לקחת אותי שט. אצילו, תגיד שט בא לקחת אותי. בסרט. תגיד אדון קובה, אני נשרף. כן, אדון קובה, אני נשרף. כן. אבל תשאיר לי פינוקיו. לא פינוקיו, הבית של פיסטוק. בסרט זה הפרסי שמשחק בצנני. בצנני, כן. שהוא מרים עליו את הסכין. איזה סכין? של האבטיחים, שהוא מרים עליו את הסכין. הוא אומר, אני שוחט אותך בסרט. איזה סרט? היא אומרת, רוזה לא בבית, היא לבד, שהוא מרים עליו את הסכין. איזה סכין? שהוא מרים עליו את הרובה, התימני מרים עליו את הרובה. איזה רובה? והוא אומר, רוזה למשטרה דם. הוא חשב שדם זה היה. דם באדומה, הוא חשב דם. כן. בסרט הוא אומר, אני מת. אני מת, כן. דם, כן. דם. וזה היה גם באדומה, והוא חשב שזה דם. כן. בסרט. אבל תשאיר לי הבית של הוא ירה פיסטוק. עם הרובה, והוא חשב שזה דם. תשאיר לי הבית של פיסטוק. והפרסי חשב שהוא מת בסרט. אבל אמרת שתשאיר לי הבית של פיסטוק. שהוא מרים עליו את הרובה שלו. הוא אומר, בצנע לי החוצה, שהוא מתחבא. תשאיר לי הבית של פיסטוק. הוא עושה החוצה, בצנע לי החוצה, שהוא מתחבא. והמשטרה באו אליו. ומה עשו לו? הוא עומד של הבן שלי, הרובה הזה. הוא בצבא. של הבן שלי. שהוא ירה בישראל, בסרט. כן. עשה הבית של פיסטוק. בסרט. תשאיר לי הבית של פיסטוק, צ'ומפי. בצנני. במשפחת צנני. אבל מה עושה? שתוק, עזוב אותו. אני אתן לך קולה, שקט, תשאיר לי הבית של פיסטוק. אבל למה אתה נופל על אנשים ככה? אז מה? אני אתן לך קולה, אני. אתה לא תיתן לי. אז תשאיר הבית של פיסטוק. איזה סרט, מרקו? סורלו, זה אתה. אני מה? שהוא רוצה את אמא, מי אמר, שהוא שמרקו סורלו, שבנשם. מה עושה לקוף? במרחק. איזה קוף יש לו? הוא רוצה את אמא. זה אתה. אני מרקו? כן, תודה. אבל הבית של פיסטוק, אמרת שתשאיר לי. תשאיר לי הבית של פיסטוק. צ'ומפי, בבקשה, תשאיר לי הבית של פיסטוק. שר לי? צ'ומפי. יש לי תולעים. איפה יש לך תולעים? בבטן. איך הגיעו לך תולעים לבטן, צ'ומפי? תולעים. איך הם הגיעו? צ'ומפי, איך יש לך תולעים בבטן? מה עם
גרועות. מי? אכלת תולעים? הרוג אותי על בטן. אתה רוצה כדור אקמול? יש לך איזה כדור? תביא לי כדור. יש לי אקסטזי, רוצה? אתה רוצה סמים? איפה יש מלא חשיש? צ'ומפי, חשיש, אני רוצה חשיש. מה? חשיש. אסור. מי שעשו? אתה עשו לך, מגיל כזה לא מתבייש. אני מתבייש. לא מתבייש, תגיד חשיש, אסור. אסור חשיש? תעלה, זאת. מי זאת? תעלה, זאת תחת. אני לא שומע, מה יש לה? תעלה. תעלה? צ'ומפי, אתה אוהב את ביטון? ביטון. צ'ומפי, מה עשית לביטון? תראה אותו? אל תיגע. תביא לראות. לא, עזוב את המצלמה.